הגאון רבי שמואל מוליבר, הגרשם, רבם של חובבי ציון. נולד בעיירה הולווקי שליד וילנה למשפחת רבנים. מספרים כי בגיל 8 כבר היה בקי בסוגיות השס, ועד מהרה זכה לכינוי העילוי מהולווקי. גם בישיבת וולוז'ין, שלמדו בה טובי הלומדים בליטה, התבלט העילוי הצעיר, ובגיל 18 וחצי, אחרי כחצי שנה בישיבה, הוסמך לרבנות. במשך מספר שנים לא חפץ לשמש ברבנות, ועסק במסחר, משום שלא רצה להפוך את תורתו לאומנותו. למרות זאת, הוא נענה לבקשת בני עירו לשמש כרבה של עיירת הולדתו, והיה להם לרב, והוא בן 24 בלבד. הערים שקי, סואלק ורדום הן התחנות הבאות בדרכו של הרב. עד מהרה התברר לתושבי רדום, החסידים ברובה, כי הרב המתנגד תומך בשילוב של לימוד תורה ומדעים ובעלייה לארץ ישראל. לא רחק היום ותושבי רדום מצאו עצמם מגויסים לגאולת הארץ. תחילה בתרומות, אחר כך בתמיכה מעשית בהקמת יישובים. שמו כפוסק וגדולתו בתורה הביאו את תושבי ביאליסטוק, אחת הקהילות הגדולות ברוסיה, להציע לו את משרת הרב. וזאת אף על פי שהיו מודעים לכך שרבם לא יעסוק רק בענייני עירם. לימים נהגו לומר כי רבנו הוא רבם של כלל ישראל, ולעיתים גם של ביאליסטוק. הרב מסור כולו לעניין גדול במשגב, המפעל הציוני. נביא בונה.